במערכת הביטחון נערכים במלוא המרץ לתמרון בלבנון. יממה לאחר חיסול 9 ממחבלי חיזבאללה בדרום המדינה, וקדם 146 הפועלת במרחב, סיימה תרגיל בו היא מדמה תקיפה קרקעית רחבה בשטח לבנון. האויב צריך לצבור כוח ולהיערך מבחוץ לבנון. שבוע לאחר סיום מערכות 100 ימים של אוגדה 36 המקבילה, עושה רושם שכלל מערכת הביטחון נערכת למלחמה מול חיזבאללה, והאור הירוק הוא רק עניין של זמן. במהלך התרגיל, כוחותינו תרגלו לחימה במתאר שונה מרצועת עזה, בתרערים וסלעים, סבך, ובעיקר אויב מיומן חמוש באמצעי לחימה מתקדמים. מנגד הפעלת האש מהקרקע תהיה אגרסיבית, וכוחות האוגדה נערכים להפעיל אמצעים משמעותיים רבים, שטרם הופעלו במלחמות ישראל, על מנת להביא להכרעה ברורה ומהירה.